אז שלום לכל הצופים המהממים שלנו, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, ישראל בידור שואו. תראי, אני לא מורידה את החיוך מרוב שהתגעגעתי. אני נערכתי להריחה איתך. היא ממש מתרגשת, כשתדעי שהיום בבוקר קמתי, ראיתי את הערפל ואמרתי, איזה באסה, פתאום זה ניחם אותי, שאנחנו מנחות ביחד, ועלה לי חיוך ענק על ענק. וגם יש מלא אייטמים חמים. עם אורחים מפתיעים והיסטריים, ומשימות ואתגרים שעדיין לא ראיתם. שימו לב, לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכירה לכם להיכנס לערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, וככה אתם לא תפספסו שום תוכנית שלנו. אז מוכנים? אני מוכנה. אז בואו נתחיל. טוב, אנ, היום אנחנו חזקים בלהיות על האח הגדול. טוב, בכל זאת הבית הכי מדובר במדינה, לא? הכי מדובר במדינה, והפעם אתם לא תאמינו מי יודע על האח הגדול בדימוס, שעשה צעד והתחתן השבוע בחתונה מצומצמת בסביון עם בחירת ליבו. תני לי רגע לנחש. אוקיי. ליאור דואט? לא, לא, לא. אסיף אל קיים? לא. אדם אל היוף? לא, אנ, אז מי, דברי עליי! מדובר בכוכב העונה השלישית, אמיר גולדברג, שמייסד את הקשר עם בת זוגתו רז קובה. השניים מצפים לבייבי ראשון ומשותף ביחד. איזה כיף, מלא מזל טוב, מזל מישראל טוב, בידור, אוהבים אתכם. טוב, אז העונה הנוכחית של האח הגדול עושה המון רעש, זאת בשל זוגיות צמודה בין הדיירת גל גברם לדייר טוב. וואי, אנ, הם זוג מה זה מהמם, למרות שאת יודעת, ראיתי קצת שיש שברים בזוגיות. בסדר, בסדר, אבל אל תדאגי, אני בטוחה שהם התגברו עליהם. מי שעוד נכנסה לזוגיות באח הגדול היא דיירת העונה הקודמת, נועם לוי, שיצא, מי שזוכר, עם ניר אבישי כהן, ונראה כי הרגישה שהרעש כבר עבר לאנשים אחרים, אז היא לא נשארה חייבת, חברים, היא העלתה תמונה שמשאירה אבק לכל הדיירים בעונה הנוכחית. אוקיי, וואו, אנ, היא באמת משאירה אבק, איזה מהממת היא, אה? שלמת. ממש. תגידי רגע, אנ, צ'וק, יצא לך לראות כבר את התוכנית אבא לב? ברור, אני מתה על הסדרה הזו. נכון. יצא לך לראות את הקטע עם אלים כהן ואבא שלה? כן, היה לי מה זה דמעות. מרגש ברמות מטורפות. ממש. בקיצור, הבן של עדי לאון, שגם השתתף בתוכנית, העלה סרטון טיקטוק, בו הוא מתלונן באופן מאוד בוטה ושנוי במחלוקת, על כך שטיקטוק מחקו לו את הסרטון. תגידו לי, איך זה הגיוני שבחורות עם ציצים בחוץ ותחת בחוץ אתם טיקטוק מעלים, ואותי ואת איציק אוכלים חומוס, ישר מוחקים את הסרטון, לא יודע למה. טוב, אנ, בוא נקווה שאלו יהיו רק הדברים שיוציאו אותו מאיזון. והנה בשורה משמחת להתחיל איתה את 2020. נו, תני לי את זה, אוקיי. שגרי. זוג שחקנים, אגר טישמן שפרצה לחיינו בתאגד, ודניאל סבק ששיחק בזגורי, וקיבוצניקים, הם ילדו בשעה טובה בן ראשון. טוב, תכף יש עונה חדשה לזגורי, אולי נראה את הבייבי החדש משתתף בתפקיד אורח. אני ממש מחכה לזה, זה אחלה של רעיון. אז כמו בכל יום, גם היום נביא לכם את הטיפ היומי מהאנשים הכי מעניינים בביצה. והיום בפינת הטיפ היומי שלנו קבלו את הטיפ מלא אחר, משחקן והדוגמן הכי חם. ושאני אומרת הכי חם, אני מתכוונת לחם, לרותח, ללועט. קבלו את הטיפ של בר ברימר. מה קורה, עוקבי ישראל בידור היקרים? אז כמו שאתם רואים, אני מדבר קצת מוזר כי פתחתי אתמול את השפה. אז הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם כרגע, זה פשוט לא לקבל מרפק לפנים כי זה לא כיף. דבר שני, אני ככה מנצל את הזמן הזה כדי ללמוד טקסטים. טוב, אנחנו הבטחנו לכם שתי אורחות ממש ממש מעניינות. אז שימו לב את מי הבאנו לכם לפה לאולפן שלנו. אז תגידי, יש לכם קבוצת וואטסאפ באמת? יש לנו קבוצה. את רוצה לשמוע שעושה לקבוצה? אני רוצה, כן. אנחנו קודם כל רוצות לדעת איך קוראים לקבוצה. כן. אז זהו, אני באה להגיד, קוראים לה ישיבה עם שיחד, איך קוראים לדבר הזה? שיחד בברסרי זה אני. אוקיי, למה שיחד? כי מאיה ורטהיימר פתחה את הקבוצה והיא כתבה במקום שייד, היה לה טעות בהקלדה, שיחד. ושארנו את זה ככה, לא שאלנו שיחד. מה זה אומר שיחד? אני אגיד לך מה הבעיה, אתם משחדות אחת את השנייה? לא, הקבוצה הזאת רצה חודש וחודשיים, ויום אחד אני עוזרת אומץ ואומרת, מה זה שיחד? אני לא יודעת מה זה שיחד. אמרתי גם אני לא יודעת מה זה שיחד. דיברתי, ואז נגעת בנקודה? זה עבר נקי חודשים, אף אחד לא התייחסה לזה. פתאום אומרת, מה זה שיחד? אמרתי לה גם אני לא יודעת מה זה שיחד. מה זה שיחד? אז מאיה אומרת, זה שייד. לא, אני רוצה לראות הקבוצה. אני רוצה לראות הקבוצה. תביאו את הטלפונים. כשאן מבקשת, אנ מקבלת. אבל ליאל, משהו שייד, כן? את מזוהה עם השייד, אז תני לנו שייד, נשמה, אנחנו לא פה בוחלים באמצעים. בואי נראה את זה. יאללה, תראו. מה יש להם גם להסתיר? זה לא שיידי, אבל תראי למצלמה. את ביום הכי רע. מה זה הדבר המתוק? את ביום הכי רע, את עצובה, את בבלוז. את קיבלת בשורות רעות, לא משנה מה. ואז מאיה ורטהיימר שולחת את זה, זהו. נגמר. נגמר היום הרע שלה. אתם מרגישות כזה, היא כמו הבת שלכן? כן. אתם דודות שרופות? אנחנו דודות שרופות. רגע, וזה עושה לכן חשק? למרות שבחיים לא עשינו כאילו עכשיו בגדי גוף של דודה שרופה, שזה כאילו תקלה. זה עושה לכן חשק, התמונות של אסיה על הבוקר? אני, כולם יודעים שאני בחשק. אני נולדתי בחשק.
אני, כן, אבל כאילו לבידיוק כזאת, כאילו העתק של אסיה. אז אנחנו רוצות ג'ינג'ית, וזה עניין. כאילו, צריך למצוא מישהו ג'ינג'י. חייב ג'ינג'י. מעיין, בוא נדבר רגע על החשק שלך. את משתפת את העוקבים שלך בכל התהליך הזה. תספרי לנו באמת איך זה מרגיש. כששיתפתי ממש ככה, את יודעת, בקטן לא הבנתי באיזה עוצמות אני אגע ובאיזה קבוצה גדולה של אנשים. אבל מה שיותר חשוב לי זה הסיפור של שימור הפריון, שנשים לא יודעות שבגיל 35 גרף היכולת שלהן להיכנס להיריון הוא במגמה כזאת, וכל שנה הוא יורד בעשרות אחוזים, וחברות, אנחנו עושות קריירות, מי כמוכן יודעות? עושות קריירות, עפות על החיים, רוצות לבחור בנחת את הבן זוג, לא רוצות למהר, מגיע גיל 30 וקצת. לגבר אין שום בעיה, לאישה יש בעיה, יש בעיה פיזית. אנחנו, כאילו, יש פערים מגדריים שהם באמת מאפשרים לגבר לבסס את הקריירה שלו, לקח את הזמן שלו, לבחור את האישה המדויקת לו, ואישה צריכה לרוץ. אני חושבת שגם זה אחד הגורמים הבולטים בגירושים, החלטה שהיא אולי פזיזה, לא רק. אבל אין, מה קורה? מה את מחפשת בבן זוג, ליאל? יו, דיברתי על זה בחברה. מה אני מחפשת? אני לא יודעת להגיד לך, זה פשוט צריך כאילו להיות זה. מה שכן, אני יוצאת עם בני זוג וכאלה, אני פשוט שם את זה מתחת לרדאר. את מבינה מה אני אומרת? למה? כי אין מה להיפתח עכשיו על כל אחד, אני יוצאת איתו, כי מעליפה לשמור את זה לעצמי, עד שיהיה באמת כאילו משהו רציני. אי אפשר עם ההתראות שווה אלה. רגע, את חושבת, אבל אם שתכירי את הבחור ואת תגידי, אוקיי, זה בעלי לעתיד, אז כן יהיה איזה שיתוף... בטח, באופן נורא טבעי, אני ארצה לשתף את זה. הקהל זה... אני אוהבת את זה, אין מה לעשות, השיתוף זה חלק ממני, אז אם יהיה לי בן זוג, כן. ואם הוא יגיד לי כאילו, לא רוצה וזה, הוא כאילו לאט לאט זה יקרה פשוט. היא כזאת מיוחדת, צריכה מישהו כזה מיוחד. ליאל, בא לנו להגיד לך שמות של גברים מהתעשייה, ואת תגידי לנו אם היית יוצאת או לא היית יוצאת. אוי, כיף. מעניין. כיף. כן. מעניין. מוכנות? יאללה. יאללה. בנזיני. לדעתי לא, כי הוא פחות לטעמי. תום, מהאח הגדול. הוא נראה טוב, למרות שהייתה לו התפרצות קטנה, זה קצת הוריד לי, אבל... הוריד לך? הוריד לי. מה זה היה? את ראית את... כן. קלענו. נו, אז הנה, בחור מהתעשייה, לא סתם מהתעשייה, אחד הדברים הכי... די, שומע אותנו, אפשר שנתאג אותו? טוב, אז בנות, היה לנו ממש כיף איתכן. אני רק אגיד להם... אני נותנת לך ללכת לבד, כן? כדי להתחבר אליהם. את שולחת להתחבר אליהם קצת? כן, תתחברי וזה, ואז כאילו... אנחנו יכולות לגלגל, למה זה לא? היי חברים, מה שלומכם שם בבית? כפי שאתם רואים, אנחנו הולכים למשימה הכי שווה, הכי חמה והכי רותחת, כי תראו כבר את הבנות, הן כבר נשענות על הקיר, הן לא יודעות מה לעשות, הן כבר הסתכלו על השמות בגלגל, כי אני מיד אסביר מה הן הולכות לעשות. זה גלגל האימה, אני הולכת לסובב אותו, ועל מה שייצא, הבנות פה יצטרכו להתקשר. סובבתי, עצרתי, יצא על אבא, מה היה? תצטרך להתקשר לאבא. אין בעיה, אבא. יש פה המון, המון, המון אופציות. בנות, הן מוכנות? לא. אני רואה שלא, אבל בכל זאת יאללה. אוקיי. חברה הכי טובה. זה לפה, זה לפה. חברה של הכי טובה? או החברה הכי טובה שלה. אני יכולה להתקשר אליה. לא, שהיא לא נמצאת פה, בבקשה. אין בעיה. שוב, אני מציינת לא לספר לה שאת בשידור. לא, לא, אבל זה בעיה. את יכולה לספר שהיית בשידור. אנחנו אוהבים לשמוע את הבעיה. אבל אז היא תדבר על... מי זאת, איך קוראים לה? מור. מרוק, נינה, אגדה. אין לנו בעיה עם זה, אל תדאגי. אנחנו מהצבא ביחד. לי יש בעיה עם זה. אוקיי. כי אנחנו מדברות ממש על הכל. בוא נראה מה יצא משם. היי. אהבה שלי בלב. מה אהבה שלי? מה קורה? אני בסדר, איך את? וואלה, אני אש. מה את אומרת? שיפור מאתמול. לא, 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 אני בשידור. לילה, תצילה. אבל זה דברים שלה, זה לא דברים שלי. טוב, מעיין. את יכולה לתת לו את הטלפון. הייתי צריכה להתקשר לחברה הכי טובה שלי כדי לראות כמה זה מביך זה יהיה. בקיצור, את אהבה שלי. בואי, מעייני, בואי. התחלנו בקליל. אבא שלי, אבל גם מביך. אבל לא, מעיין, את מסובבת לליאל. כן, אני מבינה שזה לא נעים. אבל... זרקה את זה, קדימה. אקס, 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 אקס. אוהו! אמא, לך, פחדתי שזה חזר. לא, מורה, מורה, מורה. למה? זה באמצע. לא, לבלבל, זה מורה. רגע, ההפקה תגיד לנו באוזניה, מתקשרים לאקס. אני לא מתקשרת, תגידו אתם גנובים, אני רואה את כולם כאילו. מה איתו, איך עברו על שלוש שנים לא דיברתם? בואו נעשה מרצה. מרצה? אבל יצא אקס. ויאללה. יאללה, מה היה אני? איזה זרמני. טוב, ליאל, את תתקשרי עכשיו לאקס שלך.
שמו בישראל? שי. שי. בן כמה שי? בגילי בן 24. 24, טוב, בוא נתקשר לאקס. מעיין, את לא מכירה אותו? לא שמעת עליו סיפורים? לא, איפה? שום דבר? הוא ישן? הוא ישן. שלוש שנים. קצת מעליף לי, אבל שהיא לא שמעת. הלו. מה הולך? מה נשמע? טוב, מה נשמע? בסדר, מה איתך? לא שמעתי לי. יואו, אימא לכם, חייב לשבת. תגיד, יש לי שאלה. כן? יש לך איזה חברה משהו, לא? כאילו, לבגדים? יש לי שתי אתרי מחירות, אבל העסק, תגיד, שאנחנו דפקים בה, זה תקציל. עוד כל מיני דברים. ותגיד, אם נגיד נעשה שטאפ על בגדי תינוקות, כי מעיין אדם חברה שלי מתכן כאילו ילד, ואני רוצה כבר מעכשיו לשלם לה כמה בגדים. בכיף, מה את עושה? מה שבא לך? יא, מגניב, אז תקשיב. אז אני אתקשר אליך מחר ונקבע. בסדר גמור. יא, ואפילו אולי נשב קצת. יאללה, בואי, נתרסם קצת תארים, אני לא חמור זמן. אני כבר רואה אותך בכל מקום. אי אפשר להתחמק. כן, יום. אתה גאה בך בטירוף, בוא נגמר שם, ממש גאה בך. יואו, אין עליך, אימא לי, התגעגעתי ברמות, אז נשב ואני אדבר איתך מחר. יאללה, סגור. טוב, יאללה, ביי. יאללה. את כבר גאה, את כבר גאה, את כבר גאה, את כבר גאה. המבוכה, מכבי כל כך חזקה. תקשיבי. אבל תקשיבו, איזה חמוד. איזה חמוד. ניאל, נגמר בטוב. הוא היה הכי חמוד, הוא ענה כזה במה את רוצה ממני? כאילו, לא, אבל... שי, אני רוצה להגיד לכם... אבל במה לא, זה במה זכיתי. אוקיי, זה היה נשמע. זה יותר משודרת, הוא אפילו אמר, בוא ניפגש מחר, נצמצם פערים, הוא אומר לך. תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם שאין ילד כמוהו, באמת שאין ילד כמוהו, אני שרפה. הוא לא נשמע ילד כמוהו. תגידי, יכול להיות שבזכותנו יהיה פה איזה קאמבק? אני הרגשתי את זה בשיחה. זה היה לפני, לא, זה היה לפני מלא זמן. אבל היה ניצוצות. אבל זה נגמר בטוב, לא יודעת. תודה, לוד! חייב להמשיך, חייב להמשיך, כאילו. תדעי לך שהיא מלכה שהיא זרמה הזה, מאה. אני גאה בך ברמות. ואני מרגישה באמת שקצת התקרבנו, אנה שלחה אותי פה להתקרב אליכן. הרגשתי את זה, ואולי... זהו, סיימנו, תודה רבה לכולם. יום טוב. מעיין, מעיין. אני לא יודעת אם אני אתקבל לחבורה שלהם עכשיו, אבל לפחות יש לי איתן, זה לא נורא, אני אהיה בסדר. בנות, היה לנו הכי כיף איתכם בעולם. אנחנו שרופות עלייך. אתכם, אנחנו מאחלים לכם המון המון בהצלחה בהמשך. ואתם צופים יקרים ואהובים שאנחנו ניפגש כאן גם מחר עם אורחים מעניינים ושווים. ביי ביי בינתיים.